אבא, על מה הוא מדבר בשיר הזה? יפה שאלת, יא אבני. לשיר הזה קוראים גלבי ומפתחו. הלב שלי והמפתח שלו. זה המפתח ללב שלי. לא, יא אבני, הלב שלך והגורל שלך, הכל בידיים שלך, ורק אתה תחליט מה לעשות עם זה. תזכור את זה, תזכור את זה, יא אבני, הכל בידיים שלך. שובר לך את הלב. מה, ניתן נעלה את זה? וואלה, נעלה את זה, מה כבר יכול לקרות? הלו, דקל? הלו, מי זה? זה משה פרץ, הזמר. ראיתי את הסרטון שהעלית. אני יכול להזמין אותך לשיר איתי את השיר הזה בקיסריה ביום רביעי? אני אחזיר לך תשובה. יש מצב שכן. תחזיר לי תשובה אם אתה יכול? אני אחזיר לו תשובה. אני לא מאמינה שאמרת לו את זה. וואלה, לא יודעת אם תוכלי לקחת אותי. הבן שלי הולך להופיע עם משה פרץ. משה פרץ. יו, בוא, ממי, קדימה, אנחנו מאחרים. אל תגידי לי שזה אני היחיד כאן שאוהב. תגידי לי שזה אני שתופס לך את הלב. תגידי לי שגם אצלך זה עדיין עוד כואב. תגידי לי שזה אני ששובר לך את הלב. נו דני, לא הבנתי מה הוא רוצה. לא יודע, נו דקל, תן לזה ברכה, תגיד לו משהו על בריאות, רפואה, פרנסה, וזהו. טוב, יאללה, בסדר. ליובל מרגי היקר, מאחל לך בריאות, אושר, שפע והצלחה. והכי הכי חשוב, חג שמח. אוהב דקל וקנין. טוב, עכשיו תן לו גם איזה שיר. איזה שיר? ללכת לאיבוד, להיסחף. דקל, תזכור את היום הזה, כי מהיום כל המדינה הולכת להכיר אותך, שמעת? סומך עליך, כפרה עליך. אשכרה! לצד הקקצין היקר, מאחל לך בריאות, אושר, שמחה. אוהב דקל וקנין. בוא נחבק אותך, דקל. אתה יכול לעשות לי איזה ברכה? אחלה, דקל. לרביד פלוטניק היקר, שמעתי שהיית בפיראט האדום, יא מלוני, התחת. כן, אחי, זה 250 שקל לברכה. ינוע, קירל היקרה. בוקר טוב, גיא. לא נוח לי פה, בוא נלך. טפצי, טפ. יאללה, דקל, 46 ברכות וסגרנו את הבסטה להיום. טפצי, לא יודע. אתם תעשו מה שאני אומר לכם, ואני אעשה מדקל כוכב ענק. תקשיב, אני מה זה לא רוצה לבייס אותך, אבל עכשיו שאני חתום, אסור לעשות ברכות. לא ברכות ולא שירים. במותי זה תוקע, עדי, אחי, אל תתבייס עליי, אוהב אותך. לא, אבל באמת, לא, אבל למה אסור לו לעשות ברכות? אני לא מבינה. לא. אתם תוקעים לי אותו פשוט עכשיו בבית. יא, דני, אני מה זה מתנצלת, באמת אני מצטערת, אבל הוא לא יוכל להגיע לאולפן היום. נו, תגידי למה? נתן, שים לי רגע מההתחלה. תגידי למה את רגישה? תקשיב, זה קורה שמתחלף הכל בגיל מסוים. אני מציע לך, קח שנה, תנוח, תחזור אליי כפרה, אני לא הולך לשום מקום, אני פה בשבילך נסיך. אבל דוקטור, אני כתב שאני רוצה להתגייס למג"ב. אני מצטערת, הפרופיל שלך לא מאפשר את זה. דוקטור, כמה צריך להוריד? דברי צריך להוריד 25 קילו.
תקשיב, הצבא צריך גם תומכי לחימה. יש הרבה תפקידים שאתה יכול לעשות. זה לא אומר שלא תתרום. תאכל, נוני, תאכל קצת. אתה לא מאמין מה מצאתי היום. אתה חייב לראות. תראה איזה חמוד היית. הוא ממש דובי. אשכרה עברה שנה מאז שהוא נפטר, אה? כן. אתה זוכר איך היית שר לו שהוא כבר לא הצליח יותר? בטח. איי. מה זה? איפה זה? פה זה בקניון, בפורים, חיפשנו אותך לחייל. כל הזמן רצית מג"ב, כמו דוד אלברט. כאילו כבר אז ידעת מה זה מג"ב. המפתח ללב שלך והגורל שלך בידיים שלך. מי זה החתיך הזה? מה, באת לשיר? חשבתי ויתרת. פעם, בסדר בדרך שלי. יאללה, סלים פלייט. תן לי ללמוד מהכל, גם לטעות וליפול בדרך אליך. כבר לא מפחד מהעם, רק תיתן לי לשמור על האמת שלך. מחכים לכם, תירשמו לערוץ, אוהב דקל וקנין. יום גשום בסוף עונה.